ישלח לנו את המשיח בקרוב, ואז כל הערבים יהיו עבדים שלנו. כן? על כל יהודי יהיה 10 ערבים, עבדים שלו. מוחמד תנקד לי את הנעליים, פטמה תגעצי לי את החולצה, ככה זה יהיה. וואו, אתה מאוד... מה אני אומר לך? כן? ואתה חושב שהגיוני ונחמד? זה יהיה מעולה, פרפקט. כן? איזה דת? אני מרוקאי. במרוקו לא היו יחסים טובים עם המוסלמים? פעם היה, היום לא. אז למה שינקו לך את הנעליים? כי פעם הם היו בני אדם, כשבוא המשיח הם יחזרו להיות בני אדם והעבדים שלנו. אז אוקיי. אוקיי?